שלום לכם. בראש מי מאיתנו לא חלפה על מחשבה להקפיא לבד ירקות. ללכת לשוק, לקנות ירקות, להקפיא אותם. הרבה יותר זול. לא בדיוק. קודם כל יש לנו פה פחת אדיר. תראו את הברוקולי. אני רוצה את הפרח, כל הגזע הזה אין לי מה לעשות איתו. עזבו, כן, מקלפים. לא, אין מה לעשות איתו. אני רוצה את הפרחים. פרובית, כנל. מה שאני אעשה, אני אשקול כל אחד לחוד וארשום את המשקלים הגולמיים ואחרי זה את המשקל של התפרחת ונראה איפה הפחת. עכשיו לגבי קנייה בקפוא, אני קונה קפוא. שקית של 800 גרם בחברה אחת מאוד מפורסמת. עולה 27 שקל, חברה אחרת עולה 13. למה ההבדל? ככה. עכשיו הדבר החמור, קרח. פשוט קרח. למה זה נובע, למה זה קורה, למה יש קרח בתפרחות או בכלל בהקפאה בשקיות? יש שתי דרכים להקפיא את הירק. דרך אחת, בתוך מים קפואים, דרך שנייה על ידי מה שקרה צ'ילי בלאסטר, זה תותחי, זה מקררים עם תותחי כפור במינוס 40 והם מקפיאים על המקום, ואז זה לא מופיע, רק שזה יותר זול. כן, זה מוסיף למשקל. טוב, נתחיל לעבוד. כן, גם תפוח אדם יש לו פחת של הקליפה אם אנחנו לא רוצים אותה. אני מכין מראש כמה דברים. דבר ראשון, מים קרים, לא מי ברז, זאת אומרת, זה מי ברז, אבל אני שם קופסאות של רטבים, לא מרקים דלילים כמו מרקוף, אלא מרקים כבדים, ואז מה שקורה, ההפשרה היא מאוד מאוד שולית, כמובן שאני מקפיא בחזרה. המים כבר קרים, לתוך זה אני אכניס סק שלם של קוביות קרח להקפאה, לקירור מהיר, ואז נעשה עוד תהליך שאני לא יודע אם הם עושים ואני כן אעשה והוא מחויב. כשאנחנו חולטים ירק ואחר כך מוצאים אותו ואנחנו רוצים להקפיא אותו, אז אנחנו קצת מנערים, אבל עדיין יש מים כלואים בין שכבות או בין התפרחות של ה... ברוקולי והכרובית, ולכן צריך את המים האלה איכשהו לסלק. נעשה את זה עם פן על הרשת, מהסיר של החליטה על הרשת פן ומשם למים הקפואים. להקפאה אני שוב צריך להוריד את המים, את המים הקפואים, ואז אני לא אשתמש בפן כי הוא יחמם את הברוקולי, את ה... ירק נקרא לו, אני אשתמש במייבש חסה. פשוט מהסיבוב יעיף את המים. תורה של המפלצת. כמובן, בלי העלים. ונפריד את התפרחת. צמוד לגזע. דרך אגב, סכין חדשה לגמרי לקחתי, פשוט יותר נוח, ברור, לעבוד עם סכין חדה. ונעבור לתפרחות, צמוד לגזע. וכמובן קצת ניקיון. בתפרחת גדולה נחתוך אותה באמצע. זהו, פה יש את העלים. שוב, זמן. כשרוצים להפריד או לחלק לשניים, לא לעבור את
לא להמשיך עם הסכין, אלא פשוט לשבור, אז בדרך כלל הפרחים נשארים שלמים. זהו, ברור שזה סלוריד. אז הסיפור, קילו 280, קילו 280, והפחת 780. עכשיו נטפל בתפוחי אדמה. מי שרוצה, מקלף. מי שלא רוצה, לא מקלף. אני במקרה דנן אקלף, ונדון אחר כך איך חותכים לצ'יפס. שלב ראשון מי קרח. מים קרים פה, ראיתי שתי שקיות של קרח. כאן אני אשתמש במכסה של סיר על מנת לשקע את הירק ושלא יצוף לי למעלה ושלא יתחמצן. שקיות זיפ, אני יוצא מהם את האוויר, וקום לא, יש לי מכשיר וקום, לא רוצה לעשות וקום. נצא מהם עם קשית אוויר ונסגור את הזיפ, כך נקבל פחות אוויר. האוויר בהקפאה קופה, יש לנו בועות של מים, לא רוצה, של קרח. טוב, אני לא מבין בפיתוי, ועשית הכרוביות, נדגים עליהם. אבדוק דקירה. החוטה. לתינון, הפעם מסנן גדולה שתכיל את הכל. בן? כמובן גם למטה אני יכול. נבדק את הטמפרטור של מי הקרח. שלוש, תשע, ארבע, נביא את השקית השנייה. נבדוק שוב. ברור, 0.5, מעולה. יופי, מ-0.4, מ-0.5. בבקשה להתרחץ. במקרה של הכרובית, אני שוב אשתמש בפן, כי אני אפורר את הפרחים אם אני אשתמש בצנטריפוגה. בבקשה, לשחות, תודה. למרות נראה שהכרובית קרה כבר, אני אבדוק בכל זאת. והטמפרטורה היא 12.9, זאת אומרת שהוא עדיין לוהט בפנים. 8, אתם לא רואים אולי, אבל לא משנה, 7, 8, 12, ניתן לו עוד 5-6 דקות. נבדוק מה קורה אחרי רבע שעה. כן, התהליך הזה לוקח המון המון זמן. אבל, שאלה אם כדאי, אנחנו מדברים עכשיו על 3.2, לא, לא, תצא מהמים, אל תהיה חכם. אנחנו מדברים עכשיו על 3.2, 1.5, או, יפה, אוקיי, החוצה. עכשיו נשאלת השאלה, רגע, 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 קודם אמרת שלא בסדר, שלא שמת בתוך המסננת של ה... מייבש, ועכשיו אתה תתחיל לחפש עם הקרח, כן. כי הנקודה היא שבגלל האופי, המבנה של הכרובית,
היא צריכה מרווח. אם אני אשים אותם במערום, אני לא צריך להגיע לליבה של אלה שנמצאים באמצע, ואני לא אוכל לקרב אותם. אבל בסך הכל לא כל כך קשה להוציא את זה החוצה. אוקיי, למסננת. דרך אגב, המים בסיר ממשיכים להתחמם, לבעבע, כי אני לא רוצה לחבות ולהדליק עוד הפעם, זה הרבה מים. נעיף את המים. טוב, המסקנה היא שכדאי לעשות ניסיונות ולסתם את הפה, מאשר להתחיל להצליר הצרות ולחזור בהן. אבל זה דרך הטבע. אני חייב להשתמש במייבש, או מה שנקרא מינרלים, מייבש עלים, כי נשארת כמות מים מאוד גדולה, אז אחר השימוש עם הפן, הוא לא עושה את העבודה, ולכן אני חייב להגיר את המים, אבל לא להתפרע, לא לתת לו מיריות מטורפות, וזאת אפשרות, שיעיף את המים. זו הסיבה שעברתי למייבש עלים. שוב אותו סיפור. אל תלך, לא ביקשתי שתלך. נעשה את התפר הכפול. טוב, אני עכשיו שוקל את כל השקיות של הברוק, של הכרובית, זה 1340 לעומת 1280. לא מאמינים? הנה נראה לכם. אוקיי. ו 1280 זה כלום מבחינת מים. כלומר, ממש, ממש, ממש הגרתי מים מהכרוביות. לעומת, שקט, לעומת אם אני קונה את השקית המוכנה של הכרוביות והברוקולי, כשאני אסיים עם הברוקולי נשקול ונראה, עוד מילה אחת, אני אשקול את הברוקולי ונראה מה הפער שם לעומת השקית הקנויה עם הקרח. אבל שוב, זה המון עבודה, המון.